הגמד הגבוה הגיע ושטף את כל הבית והוציא את המצעים לכביסה. אין עליך דודו, ואהובתי לא צריכה לעבוד, היא רק צריכה לקנות גרעינים, גרעינים שחורים, כדי שנוכל לפצח, שנראה ונצפה בטלוויזיה איכותית של פרטנר טיווי. כן, זהו. מה שנותר לי זה לאחר שקדה את הראש של הצינור השקיה, להשקות את כל הציצים וגם לנקות את המרפסת. שיהיה לכם יום טוב ושהגמדים יבואו גם אליכם.